متر متحت لفني هيام شممة مدبر هرين كرخين سمخيادلا זהו חלק ממדבר יהודה, אחד מאזוריה הצחיחים של המדינה, על שפת ים המלח. בסוף ימי הבית השני, קבעה כת האישיים את מקומה במדבר זה. נאות המדבר שממערב לים המלח, טעמו את אורח חייהם המיוחד. האישיים איבדו את אדמתם בסביבה זו והתפרנסו ממנו. וישימון אותו חוצים עתה שבילי גמלים, היה פעם יישוב פורח, יישוב שנחרב כליל בסוף ימי המרד. ואז דמם המדבר כוסה דוק צהוב וחברבר של שממה. אולם מה אין? שני גדעים בודדים בלב המדבר נוכחים להנאתם עשר ירוק. האם קמו חיים חדשים במדבר? ומה נקודה ירוקה זו? ומבטים שחורים אלו? סביב מעין גדי, מזדקר נוף טיפוסי של מדבר יהודה. באות גירה שהתעגלו ברבות הימים בדמות טיפות של בתי כנסת. אולם למרגלות הרים אלו, פיסת אדמה ירוקה, מסות לעיניים, כלמים ישרים וערוגות מטופחות של צמחייה מלבלבת. עין גדי היא היחסות החמישית במניין היחסויות הנחל. תושבי המקום הינם חיילי הנחל. היחסות הוקמה על ידי חיילים, שאינם חברי הכשרות וגרעינים שעשו את שירותם הצבאי במסגרת פיקוד הנחל. החיים בהיאחזות הם פסגת השילוב של עבודה וביטחון. החיילים מקדישים את יומם לביסוסה ופיתוחה החקלאי של הנקודה למען הכשר אותה להיות יישוב נוסף באחת מנקודות המוקד של הכפר הישראלי. ביוד א' באדר, שנת תשי"ג, עשתה את דרכה שיירה ארוכה של מכוניות מסע. הראשונה שנסעה בכביש באר שבע סדום, ומסדום בדרך שנסללה מיד אחרי מלחמת הקוממיות במבצע צולל על ידי חיילי הנחל וחיל ההנדסה. המתאחזים הגיעו למקום שהיה לפני בואם משלט צבאי בלבד, והחלו להניח את היסודות לבניית המשק. לעין גדי הגיעו מכוניות עמוסות חומרי בניין, מלט לשיטת יסודות, קירות שריפים, ואף ציודם האישי של החיילים. בכמה מן המכוניות הובאו כלי עבודה, ביניהם מסדדה זו שהוכנסה לפעולה זמן קצר אחרי פריקתה. חלוקי אבנים, אבנים גדולות וסלעים, מכסים את פני השטחים סביב עין גדי. מי שרוצה להקים משק פורח במקום זה, חייב פשוט לסכל את האבנים, לגלות את פני האדמה שכיסתה פניה רבדים רבדים של אבן. עבודת הסיכול היא אחת מן העבודות הראשוניות בעין גדי. באמצעי עיבוד שונים, ואף במחרשת מסמר זו שפרד אחד רתום אליה, מאבדים תושבי ההיאחזות כל פיסת אדמה גלויה מגוף האבן. האדמה המעובדת והחרושה עוברת לידם של חברי המשק, הנוטעים ומטפחים כל נטע כדי להגדיל את סיכוייו להניב פרי. Thank you.
עין גדי היא נווה במדבר, בזכות שפע המים בה. שלא כיתר הנחלים במדבר יהודה, התברכו מעיין עין גדי, נחל ארוגות, ומעיין דוד, במקורות מים רבים. המים ממקורות אלו מכילים כמות מעטה של כלור, ויפים לשתייה ולהשקעה. המים באים ברובם ממימי הגשמים היורדים בפיות ירושלים וחברון, ובתוך שכבות הסלע עושים דרכם עד עין גדי. כיום מנוצל רק חלק מכמות המים, כי בעין גדי יש מים, אולם אין מספיק אדמה. קצב בהתפתחות הנקודה מותנה במידה לא מעטה על ידי הדרך. הדרך הקיימת אינה סלולה, וכף אינה מתאימה למכוניות קטנות. לכן, אמצעי הקשר החשוב ביותר למשק הוא הטיטניק. יום של חג לנקודה הוא אותו היום בו מגיע הטיטניק. אמו מגיעים לרוב מכתבים, פריסות שלום מהבית, חבר או חברה שחזרו מחופשה. הגדעים חשים בתנודות השעון זמן רב לפני צלצול הפעמון הקורא לסיומו של יום עבודה נוסף בהיאחזות. הכל עושים את כליהם ופונים לחדר האוכל. החצרן עושה את דרכו למשק עם הפרידה שחורה. הקומנדקר מביא את האנשים לחדר האוכל מכל פינות העבודה בהיאחזות. אולם, עם ארוחת הערב לא מסתיים סדר יומם של חיילי ההיאחזות. עם רדת הלילה יוצאת כיתת חיילים לסיור מסביב להיאחזות. באותו יום בו נכבשה אילה, נכבשה גם עין גדי, ועל חיילי ההיאחזות לשמור על נקודה זו, שהיא הנקודה הצפונית ביותר בחוף ים המלח הישראלי. הנט השחר קמים חיילי ההיאחזות ליום עבודה חדש. בחצר המשק מעמיסים המתיישבים על גבי הטיטניק את יבול השבוע. העגבניות המקדימות להבשיל הוציאו מוניטין לנקודה. עגבניות אלו שהגיעו לשוק בתקופה של מחסור גרמו כבר פעם לעליית האינדקס ולכאב ראש נוסף למשרד האוצר. מעיין דוד מפעימים את הלב ומזכירים לך באווירתם פסוקי שירה. כשאתה עובר במהרה המופלאה ומאפיל מתחת לזרזיפי המים המרעננים, הנך נזכר בשיר השירים. אשכול הכופר דודי לי בחרמי עין גדי. אין תימה בדבר אם דוד המלך היווה לו למושב מקומות אלו ושפך נפשו לפני קונו במזמורי התהילים.